עד שאני עושה אותו כזה חתיך, אתה רוצה להרוס לי אותו? להיות משעממת. מזל שהרגלית שלך שבורה. אין לו פג ימין. איך נספר? אלי אקספרס. לא, אתה יודע מה, לך לשם
ואני אבוא להרים לך את הזה. שאני אצליח להניח אותך. זה לא הדברים החדשים. זה מה שאני אומר, ציוויתי דברים חדשים. לא משפיע עלינו. כשאני מטפטף זה סתם. לא קשור, לא אופני. זה אותו תרגיל. לתת שבונג אחד? הסבר לקהל בבית, זה לא שאני לא יכול לעבור את זה. אם אתה הולך מפה צריך מומנטום פה על הסלע הזה. קיצור, זה לא שאני לא יכול לעבור. אתה צריך ככה. אני סתם פשוט מזיע. ואז לפה. לא קשור לקושי. אתה מצולם בלייב. בוא, כנס לפה לעץ. בעץ זה שטויות. רק אל תשבור רגלית. עזוב אותך, תחכה למטה. זה לייב, זה לייב? צלם את זה. בלייב. דורון. הוא הורס לי את האופנוע. שלי. חדש. היה. היה חדש. כנראה זה ההבדל בין אחד שעולה 400 לרד של 40. לא, לא. זה היה שבור צד אחד כבר איזה שנה. אה, יופי. אני, ויש לי פגים בדרך כבר חודש וחצי נראה לי. באסה. טוב, הלייב ירד.